שועל, היה צריך להיכנס לקרן כן או לא? זה בדיוק השאלה שאת שאלת, האם יש היגיון, ואם אתה יודע שאתה בסוף, אתה כל דקה של הנאה, אתה צריך לשלם עליה בסבל. כן ולא. כן, אבל אולי בדרך אחרת. אין דרך אחרת. לא, לא דיאטה. אין דרך אחרת. אתה צריך להפיל את הגדר. אין דרך אחרת. זה דרך הכי נראה. העם מנסה לטפס. העם מתאמץ עוד יותר. בהנחה שאין דרך אחרת. הנחה שאין דרך אחרת? כן. אז נחשוב גם מה ההשלכות אחרי זה. ההשלכות אחרי זה שאחר כך הוא יוצא מהגדר, והוא בא בדיוק כמו רעב, הוא יצא רעב בדיוק כמו שהוא נכנס. הוא הביא את הזמן. הוא ירוויח משהו בדרך. עובר את הזמן במה? ירוויח. זה כמו להגיד לך, לך אתה מלא דלי, עם חור בדלי אתה בא לבאר, לא, בסדר, העברת את הזמן, לך מלא אותו. לא, לא, זה לא טוב. הוא גיוון את חייו, מה יש לך? רגע, הוא העביר את הזמן, והזמן העביר אותו. גם ישמין, עוד פעם דיאטה, אכל, מה יש לך? נכון, הרבה תעשי. עכשיו יש לו סימנים של הרזייה וכל אלה, אתה יודע. נראה לי זה אחלה. רגע, מה ההוכחה שהכל טוב, באותה מידה אתה משלם עליו ברם, מה ההוכחה? אתה לא משלם עליו. הוא מתכזז. לא, זה נושא אחר, נו. זה כבד, זה כבד. נושאים, לא לעכשיו. לא מה השאלה, מה השאלה? אבל כן ש... האם במבט לאחור אותו אחד היה צריך לעשות את הפעולה הזאת כן או לא? כן, כן ולא. כן. מה? לא משנה, מה זה משנה? אז לעשות או לא לעשות? לעשות? או משנה לעשות. הוא לא היה עושה. הוא היה נשאר במצב אולי יותר גרוע של מה אם, ואם הייתי מנסה, ואם הייתי מנסה. בוא נניח שהוא יודע מראש את המצב. אין הבדל, נו. אם הוא יבוא לעשות את זה, הוא יצא מהכרם, עכשיו אם יש היגיון שהוא יחזור לשם עוד פעם. אז אין היגיון. אין הבדל. אם היה יודע ומה עושה, הוא היה עושה. למה? אולי אתה לא נעשה מה? עכשיו, מה הוא אומר? הוא אומר אין היגיון, כי מה אתה אומר? אתה אומר, מה השכל לעשות דבר שלא מביא לך שום תועלת? לא הביא לך שום תועלת. עכשיו, יכול לבוא בן אדם ולהגיד, אין בעיה, אבל לפחות נהניתי קצת. אבל פה המשועל זה היה מצב יותר גרוע, כי על כל דקה שנהנית, גם סבלת. זה לא טוב, מה אכפת, חלך לטיול, תהנה קצת, וזהו, לא. בוא נגיד שעל כל דקה של הנאה, אתה אחר כך יודע שצריך לשלם את זה בסבל. אתה בסוף יוצא מפה עם אפס, יתרה אפס. לא אחרי שבזבזת את הכסף, אחרי שכאילו גם... סבלת על מה שנהנית. זאת אומרת, שום דבר פה, לא, בסוף לא נהנית יותר מסבלת. למה? הגעת לאותו לנקודת אפס. בדוגמה שלך הוא במינוס. כן, אבל במינוס לא אכפת לך. הוא במינוס, כי הוא פעמיים רזה ופעם אחת אחת. אז מה, זה הוא במינוס. זה לא אחד כנגד. לא פעמיים רזה, זה לא פעם רזה. הוא רזה פעם אחת בשביל להיכנס, והוא רזה פעם אחת בשביל לצאת. לא, אבל מצב שלי... אבל פעם אחת הוא אחר... זה לא נכון. מה לא נכון? למה זה לא נכון? כי אם אנחנו אומרים, אם אנחנו אומרים שהוא נכנס רזה, והוא לא צריך לרזות בשביל זה. רגע, תני להמשיך, תני להמשיך את הטענה. אם נאמר שבהתחלה הוא לא צריך לרזות, זאת אומרת שהוא צריך לרזות רק ביציאה, זאת אומרת הוא אוכל ורזה פעם אחת. ואם נאמר שהוא צריך לרזות בכניסה, זה בעצם אומר שיש לו גם אוכל בחוץ. אז אם יש לו גם אוכל בחוץ, זה אומר שגם אחרי שהוא רזה בפעם השנייה, אז הוא גם אכל פעם שנייה. יפה. אז עוד פעם כי זה, נכון? אהבתי. יפה. אז הוא הגיע לאותה נקודה, בעצם זה מה... בוא נגיד, הוא לא נדפק יותר מנהנה, אבל זה לא מראה שהחיים סיזיפיים? שאין משמעות זה... מראה למי? זאת אומרת, כל מה שתעשה, אז בכל... למה? זה מראה שהחיים הכי דבר הכי טוב בעולם. אבל אפשר גם להגיד... אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה בלי לפחד להפסיד, כי אתה יודע שמה ראש תפסיד. גם אופציה. זה לא תפסיד. אתה מצמח היה שמשחק, אומרים לך לא משנה איך תשחק, אתה מפסיד. אבל זה לא שווה. וואלה, עכשיו אני משחק איך שאני רוצה. אבל עדיין זה לא שווה כלום. אבל זה... לא משנה איך שאני משחק, אז כאילו... גם זה למה אבל זה סיזיפו שלקח את האבן והעלה אותה להר ואז התגלגלה שוב ואז הוא העלה את זה להר שוב וזה התגלגל שוב אז יש תועלת? האם יש משמעות באמת לזה לאבן? למה הוא עשה את זה שוב פעם? מה? למה הוא עשה שוב פעם? כי הוא חשב אולי אני אצליח להשאיר את זה ראש ההר לא, לא השאלה הנשאלת היא בעצם למה המציאות הזאת קיימת? לא בעצם השאלה לא בעצם השאלה איזה תועלת זה הביא למישהו שהמציאות קיימת? כל הרי לפה זה מתכזז השאלה איך זה יכול להביא תועלת? לא, יש תשובה פשוטה. מה התשובה? זה לא למה המציאות קיימת, היא תמיד קיימת. לא שואלים למה, משהו שתמיד קיים. לא תמיד. תמיד קיים, אין למה. למה המציאות קיימת? תשובה, היא תמיד הייתה קיימת, לכן השאלה למה היא שאלה לא חוקית. היא תמיד הייתה קיימת. אבל היא משתנה גם. והיא תמיד משתנה גם, כן. השינוי אינו ניתן לעצירה, הוא מעולם לא התחיל. לשאול למה היא משתנה, הבנו. זאת אומרת, כן, היא תמיד קיימת, אבל היא משתנה. לא, היא גם תמיד משתנה. שינוי הקראי תמיד משתנה, אני לא נתחלה לו סוף.
לא משנה, אבל אף על פי כן השאלה למה היא קיימת, כי מצד האמת, המהות של המציאות זה כלום. וזה לא, והיא לא רק קיימת, היא גם לא קיימת. ואז השאלה איך מה קיימת והלא קיימת מתחברים. בכל מקרה, השאלה שלך, אתה לפי התפיסה שלך, אלוהים, לא צריך לברוא את העולם. כי אתה אומר, מה יצא לי מזה? הרי בכל מקרה אין טוב ורע, אז מה יצא לי מזה שיהיה טוב ורע? מהפרספקטיבה שאין טוב ורע, מה יכול לצאת לך מזה שיהיה טוב ורע? הרי אין טוב ורע. נגיד שאין בן אדם טוב ורע. הוא אומר, מה יצא לי מזה שיהיה לי טוב ורע? מה יכול לצאת לך מזה? הרי אין אצלך, הרי במצב שאתה מחליט, אני רוצה שיהיה לי טוב ורע, עוד אין אצלך טוב ורע. אז מה יכול לצאת לך מזה שיהיה טוב ורע? מצד שני, גם מה יכול לקרות לך נזק? גם נזק לא יכול לקרות לך, כי אם אין לך טוב ורע, איזה נזק יכול להיגרם לך מכך שיהיה לך טוב ורע? מצד אחד לא יכול לצאת לך שום דבר טוב, מצד שני גם לא יכול לקרות לך שום דבר רע, כי אין לך טוב ורע, אז מה יכול להיות לך? כלום. ולכן בסוף זה מתכזז, ואף על פי כן העולם קיים. או גם קיים. אבל מה שמניע את המהלך, את השואל או את הבן אדם, זה כן ההנחה, יוצא מנקודת ההנחה שכן יש לו איזה תועלת מזה. יפה, עכשיו השאלה האם תועלת יחסית, אבל התועלת היא רק רגעית, כי הוא יודע שברגע שהוא אוכל הוא כבר עכשיו מתחיל לספור לאחור, או תוך כדי שהוא אוכל הוא כבר מתחיל לחשוב על מה שהוא צריך לצור. הוא לא יודע. לא, בהנחה שהוא יודע, בסדר. בהתחלה הוא אומר, לא ידעתי. אוקיי, לא ידע. אם הוא יודע, הוא לא יצא לדרך. אז זהו, שאלה אם זה מחויב. האם זה מחויב שהוא לא יצא לדרך? האם יכול להיות שהוא יגיד, נכון, אני יודע מראש ואף על פי כן. הבעיה שהוא חייב לעשות משהו כל הזמן. הוא חייב לעשות משהו, לא משנה אם זה ייתן או לא ייתן, הוא חייב לעשות משהו מסוים. למה? אתה אומר, אוקיי, בסדר, זה החיים, יכולים לצריך לעשות משהו, אז ניכנס לכלם קצה. זה כמו שאני לא יכול לשבת רק ככה, גם אם אין לי משמעות, יש לי משמעות, לא יכול לשבת ככה. אתה לא יכול? לא. אולי אתה יכול? לא יכול. איך אתה יודע שאתה לא יכול? אין, זה הכניס אותי לפיגור. אז אתה יכול. מי שבדיכאון יכול. ששש, אתה יכול. אמרת שאתה יכול, ושזה יכניס אותך לפיגור. אבל אתה לא יכול. עכשיו תגיד, אבל אני לא יכול להיכנס לפיגור. תגיד, אבל אני מרגיש שאני לא מסוגל להיכנס לפיגור. תגיד, אני לא יכול להיכנס לפיגור. לא, תגיד, תגיד, תגיד. אני מדבר כאילו על השואה, שהוא עשה את זה. כן, הוא נגיד במקומך, הוא נגיד במקומך. אבל הוא לא יכול להיכנס לפיגור. תפר על עצמך. אני לא יכול להיכנס לפיגור. אבל אני יכול להיכנס לפיגור. לא, התשובה היא אחרת. זה שאתה מנסה, זה שאתה מנסה לעשות משהו הרבה פעמים ואתה לא מצליח, זה לא מה שאתה לא יכול. גם אם ניסית אין סוף פעמים לעשות משהו ולא הצלחת, אתה לא יכול לעשות משהו אין סוף פעמים. וגם אם ניסית אין סוף פחות אחד פעמים, אתה לא יכול להיות בטוח שאתה לא יכול. אל תגיד לא יכול. תגיד... לא רוצה. לא רוצה. אין לא יכול, אה? זה מה שקראתי בעצם. לא, כי אמרת, אני לא יכול לא לעשות כלום. אה, כי הוא חשב, הוא אומר, בכל מקרה צריך לעשות משהו, אז בוא, ניכנס לקרם ונצא. אם תרצה. בא, זרם, כאילו, עשה משהו, לא התעמק יותר מדי, בא, רצה את זה, הלך וזה... טוב, בקיצור, זה מוביל למקום הזה שאומר ככה, מה האמת? הכי טוב זה לבדוק מה האמת. מה האמת? שבאמת מסוים... רגע, רגע, אבל יש עניין בכניסה, בכל מקרה. זה לא שונה מבן אדם שאוכל יותר מדי ויודע שהוא ישמין ואחרי זה הוא יוצא לעזור. מה זה שונה? זה בדיוק אותו דבר. השאלה, האם אותו אדם לפני שהוא מתחיל להשמין, אם הוא היה מדמיין את כל הסבל שיגרם לו אחר כך מזה שהוא שמן ועוד אף שהוא צריך לחזור למצב המקורי, אם הוא גם היה אומר, טוב, אין בעיה, אני אלך ואני אעשה את הפעולה ואני אשמין ואני אסבול עד כדי כך שאני אפילו לא אזכור כבר את 7 השנים הטובות. אבל זה השחור. אה? אנשים לא יודעים מנושים לשמין. אבל כשאתה מתחיל לאכול, אתה לא חושב על זה שאחר כך אתה צריך לרוץ, נכון? אבל זה כמו שאתה צריך. אם אתה היית יודע... אה? כן, אני כן. ולכן אתה. לא אוכל, לא אוכל ורץ. אבל בוא נניח שאת אותו כמות תועלת, בדיוק את אותו כמות תחושה טובה שהיה יוצא לך מהאוכל, היה יוצא לך בדיוק את אותו כמות תחושה רעה, וגם היית יודע את זה מראש. האם עדיין היית הולך לאכול? אתה הבנת? אתה אומר, אם אתה... כי למה? כי יכול להיות מצב שהוא אוכל, ואחר כך רץ, אבל יותר קל לו לרוץ, כאילו הריצה עושה לו רע קצת, אבל לאכול עושה לו הנאה הרבה. אבל בוא נניח שאתה צריך לרוץ ברמת קושי שעושה לך רע, בדיוק מה התועלת שעשה לך בהפך שלו, באותו עוצמה של הטוב. האם היית עושה משהו, אם היית נותן משקל, ואז אתה מחר לא מוקח את השקל חזרה? לא, כי אז הרווחת שקל יום אחד, אמרת, מה אכפת, תן לי 100 שקל הלוואה, מחר תיקח אותו חזרה. לא, נגיד אחרי דקה. תחזיר שקל ותחזיר לי שקל. לא, זה כמו מישהו אומר, אני אכבד אותך, אבל מחר אני אשפיל אותך.
את ההפך שלו. אומר, אין לי בעיה, תן שקל, אני אקח שקל, אבל מכרת לי שתיים בכלל. מה פתאום, מה היגיון? אז למה כולם במינוס? אם אין בזה היגיון, איך יכול להיות שאנשים לוקחים שקל בשביל להיות חייבים שתי שקל? אז אתה אומר, לא, כי הם לא חושבים על זה שמחר כך יצטרכו לשלם את השתי שקל. אומר, עכשיו יש לי שקל, מה חייב, אם אני אמות לפני שאני צריך לשלם? הרווחתי, רווח נקי. נכון, אבל דפקנו את הבנק. זה אין לי מהלוואה, בעצם. אבל בואו נניח שבוודאות של 100% שאתה יודע שאתה עצמך תצטרך לשלם את החוב הזה, אף אחד אחר לא ישלם אותו, אתה. אז למה העולם קיים? איזה ערך מוסף יש לזה שהעולם קיים? כן, אנחנו מדמים לעצמנו שיש לזה ערך מוסף. כן, אבל אני שואל יותר מזה, לו יצויר שהיית במצב שאתה באמת מראש רואה את ההפך של הדבר, אתה רואה את החיסרון שלו, ורואה שהוא לא מושלם, האם עדיין היה הגיון לעשות את הפעולה? רק אם יש לך ערך מוסף. אין הבדל, כאילו, אתה יכול לבחור גם... שוב, בצד השכל, זה לא הגיוני, כי זה דבר מהיפוכו. יש דבר שקוראים לו אחדות שקרית, שבו הכל אחד שאין הבדל, ומאחדות השקרית באמת לא עושים כלום. זה האחדות השקרית המפורסמת. לעומת זאת יש הנפרדות, שבה יש טוב ורע, ובה עושים הרבה פעולות. אבל יש את האחדות האמיתית, שהיא מחוץ לשכל, שבה דבר מהיפוכו יכול להיות בו זמנית, ויכול להיות שאתה בטוח ב-100% שאין הבדל בין דבר להיפוכו, ואתה בטוח ב-100% שזה לא ייתן לך כלום, ואף על פי כן אתה הולך ואומר, כן, זה ייתן לי, למרות שאתה במו עיניך רואה שזה לא נותן לך כלום. זה כמו שתגיד, אני... ואז מצד אחד אתה הכי חופשי בעולם, כי אף אחד לא, כי אתה יודע שלא יכול לקרות לך שום דבר רע, כי בכל מקרה לא יישאר לך שום דבר, מצד שאתה גם לא נהנה. עכשיו כבר אפשר להרכיב מזה הרבה דברים נוספים. אפשר גם להתייחס למשל, את הנמשל שלו, בעצם... אם אני צעיר עכשיו, אני עושה כל כך הרבה דברים, אבל בכל מקרה, בסופו של דבר, בסוף הדרך אני אזדקן, וכל מה שעשיתי ובניתי, לא יודעת, עבודה, אקדמיה, הכל, בסוף אני מגיע לנקודה שאני... לא רק ישכח, אלא יגרום לך לסבול יותר, כי תמיד תתגעגעי לימים שהיא צעירה. בדיוק, בדיוק. אז השאלה היא... הנה, אז התועלת הזאת בעצם... אז אני, אז תראו, אז מה מהות התשובה שאני נותן לה? מהות התשובה שאני נותן לה זה בעצם, אני מבין את מה שאת אומרת, אבל בוא ניקח את החיסרון הזה ונהפוך אותו ליתרון. זה שהטוב הוא זמני, זה נכון שזה חיסרון, כי אתה אומר, אז בשביל מה להתאמץ? מצד שני, זה גם יתרון. כי אז אתה אומר, וואלה, אני יכול להתאמץ ולא לפחד, כאילו, לא לקחת את המשחק יותר מדי ברצינות. עד רבה, ההבנה הזאת שאומרת, הטוב שאני משיגה הוא רק זמני, זה דווקא יכול לשמש אותך כמינוף ולהרגיש יותר כלילות כשאת חיה. כי את לא לחוצה כל כך, אני אעשה ככה, אני אעשה ככה, את אומרת, מה אני בלבל את המוח? בסופו של דבר זה בכלל יתקזז, בסופו של דבר זה לא משנה, אז מה אכפת לי? בואו נהיה יותר קלים. בדיוק. אני אומר לך דווקא, זאת אומרת, המהות של הדבר, מה היא אומרת? היא אומרת, הטוב הוא זמני. או במילים אחרות, תמיד יש חיסרון. כי אחרי הטוב יבוא החיסרון. ואני אומר לה, עד רבה, תשתמשי בזה שהטוב זמני כיתרון. על ידי זה שתדעי, על ידי שזה ייתן לך אפשרות לא להיות תלויה נגיד במשחק. או על ידי שאת כאילו יכולה לשחק את המשחק, אבל לזכור שזה רק משחק. עד רבה, המחשבה הזאת יכולה לגרום לך לזכור שזה רק משחק. ואני יודע כמובן, אני לוקח את מה שהיא אמרה, שזה חיסרון, כי אומרת, כן, אין לי חשק לעבוד, כי לא יצא לי מזה כלום. ואני אומר לה, אוקיי, עד רבה, תחשבי על זה בבוקר, ואז יהיה לך יותר קל לעבוד, כי את תגידי, בכל מקרה אני לא מפסידה פה כלום, כי זה רק משחק. ובצד שני, אז היא תגיד, טוב, על מה זה ייתן לי? כי זה נתן לך טוב יחסי. אז זו לא הסתכלות שלי, אני פשוט שואלת למה, זו לא הסתכלות שלי. למה מה? אני כן חושבת כמוך שאתה תעשה את זה וזה עושה לך טוב, וזה היתרון שבזה. אני פשוט שואלת את בעצם את מה עומד מאחורי זה. כי גם אני גם בעד הגישה הזאת של... ואת יודעת שואלת מה קורה מאחורי זה? מה שעומד מאחורי זה? אני אתן לך תשובה מצד השכל. פשוט בבוקר, כשאת עושה פעולות, את לא מספיק חכמה לראות ברגע נתון את החסרונות שיצאו לך מהפעולה. אם לפני כל פעולה שאת עושה, היית רואה, ברור לך ב-100% החיסרון. אני לא הייתי עושה אותה, זה הגישה השלילית. הגישה החיובית זה מה שאת אומר, לקום בבוקר ולעשות אותו בכל מקרה, כי יהיה משהו חיובי. אני אתן לך דוגמה, נגיד שיש לך עכשיו מצב נתון, לדוגמה, נגיד שאת מרגישה תחושה מסוימת. ואז נגיד, אומרים לך, נגיד יש פה 100 שקל, אומרים לך, קחי 100 שקל, אבל תוך כדי שאת, כאילו שאת לוקחת את זה, את רואה שמושכים לך מהצד השני 100 שקל לריאה. כאילו, נגיד, נותנים לך ליטוף וסתירה בו זמנית. היית לוקחת את זה? כן. נגיד שיש מכונה שמלטפת אותך, ואחר כך נותנת לך סתירה.
אתה אומר, אוקיי, סבבה, בוא ניכנס, אולי תתקלקל עד שתצטרך לתת לי סטירה. אבל בוא נניח שיש מכונה שבו זמנית, באותו שנייה שאתה מקבל עיתוף, אתה מקבל סטירה, באותו שנייה, כאילו, אין... אתה 100%, אתה... זה, אתה... אז מה, אני טיפל, מה אני הדבר הזה? כי פסיביות זה הכי גרוע. זה עדיף לקחת את 100 שקל, אפשר להישאר ולהסתכל עליהם ולעמוד מהצד, מבחוץ, ולהגיד, זה הייתי יכול למשוך. היה פעם רבי נחמן שאמר כזה דבר. בן אדם נמצא במדבר, חולה, ואין לו רופאים, אין לו כלום. אז הוא אומר, פסיביות זה הכי גרוע, ואז הוא לוקח מכה ומתחיל להרביץ לעצמו. הוא אומר, אולי המכה ירפא אותי. האם זה נכון באמת? הבן אדם אמר, פסיביות זה הכי גרוע, ואז הוא התחיל, מה לעשות? מי החליט שפסיביות זה הכי גרוע? אולי עדיף להיות פסיבי, מאשר להיות מטורף. לא צריך להיות מטורף, לא צריך לא לקיצון הזה ולא לזה. אבל מי החליט שפסיביות זה הכי גרוע? אולי פסיביות זה הכי טוב, אולי אין לך מה לעשות הכי טוב שלא תעשה כלום. אולי יותר טוב, יודע מה? אל תעשה כלום, זה יותר טוב. אין מצב שמישהו אומר לך, תקשיב, אני לא יכול, אני חייב לעשות משהו, אומר לו, תקשיב, אתה יותר טוב שלא תעשה כלום, זה התועלת שלך. אל תעשה כלום עליך, אבל אני לא יכול להיות פסיבי, אני מרגיש שאני חייב לעשות משהו, אומרת לו, לא, תעשה טובה, אם אתה רוצה כבר לעשות משהו טוב, שב שם, תשמור על הגיר שלא יברח. מישהו שלא עושה כלום ייכנס לדיכאון מזה. אבל גם אם הוא יעשו, ייכנס לדיכאון מזה. לאו דווקא. אבל לא, אבל שימו לב את הקטע, כי את אומרת, מי שלא עושה כלום ייכנס לדיכאון, ומי שלא לא עושה כלום לא ייכנס לדיכאון. אבל זה בעצם אומר שאת לא באמת רואה את ההוא, את השואל, כמי שלא עושה כלום, כי אתה יכול להגיד, אבל גם הוא לא עושה כלום. מה הוא עושה? יש אחד שיושב פה, ויש אחד שהולך ועושה, ואתה יכול להגיד, אבל גם הוא לא עושה כלום. מה הוא עשה? ומה הוא עשה? אתה יכול להגיד, אדרבה, הוא כבר התאמץ. הוא אפילו יתאמץ כדי לא לעשות כלום. איזה טיפש, אתה בכל מקרה לא עושה כלום, למה אתה צריך להתאמץ בשביל לעשות כלום? אל תעשה כלום פה. למה אתה צריך לרוץ לשם בשביל להיות פה? אם אני אשב פה במקום, והרגישה שלי תהיה... זה בדיוק מחזק את מה שאמרתי, שאת לא באמת רואה שזה לא עושה כלום. האם באמת את מרגישה, זאת אומרת, שאת חושבת, יש לך תועלת יחסית, אומרת, לא, אבל זה לא לעשות כלום, לפחות נתן לי משהו. בסך הכל הסופי, את רואה בזה יתרון, מעבר ללא לעשות כלום. כן. זאת אומרת שאת לא באמת חושבת שבסוף זה מקזז אחד את השני, את אומרת לא, לדוגמה, נגיד שאת חי החיים, את אומרת, אז את, או לשאלה שלך, את אומרת כאן, אני חי החיים שהחברות מתחלפות, מה יוצא לי מזה? תשובה, כי לפחות חיית את החיים. הנה, זה התשובה, את אומרת, לפחות לא עשיתי כלום, לפחות עשיתי משהו. עכשיו, אם את מקבלת את התשובה הזאת, זאת אומרת שאת לא באמת חושבת שכל תועלת היא זמנית, את חושבת שיש תועלות שהן, כן, הנה, אבל לא... זה בדיוק קשור לטוב שדיברנו בהתחלה, איך אתה יכול להרגיש טוב בכל מקרה. תרגיש טוב בכל מקרה מזה שלפחות אני חי. לפחות אני פועל, אני לא סתם דומם. אני לא סותרת את הגישה, אבל, אני בעד הגישה. אבל אם את תחשבי יותר מתוחכם קדימה, תגיעי למצב, איזה טיפשה אני, מה נתן לי בזה שלא עשיתי, שמה אכפת לי אם עשיתי כלום או לא עשיתי כלום. זה מה שהיא אומרת, זה לא מספק אותי, אתה מבין? אותו. אני בעד הגישה הזאת, אני רק שואלת את השאלה. את שואלת את השאלה כי את לא בעדה, כי את בעדה באופן חלקי. לא, אני בעדה, אני בעדה, דווקא זו הגישה החיובית מבחינתי. בשבילו שהוא יגיב. הכי טוב, הכי טוב זה להגיד את האמת. לא יודע, למה להסתבך? בוא נגיד את האמת, מה האמת? שמאבד מסוים, זה באמת גישה שאומרת אל תעשה כלום, בכל מקרה לא יוצא מזה שום דבר. תאבד אחר, אתה חופשי לעשות מה שאתה רוצה, בכל מקרה לא יגרם לך נזק. במקרה הכי גרוע, אתה לא יכול להגיד שיותר רע ממה שאתה רגיש טוב. זה נותן לך עד רבה לראות החיים כמשחק, וצחק, ותפעל. נכון, נושא על מה בא לך להסתכל, אבל עכשיו אני אגיד לכם משהו נוסף. אני בעצם לקחתי את החיסרון שהיא הציגה, שההווה הוא זמני, אמרתי לעד רבה, תשתמשי בזה כמינוף לתחושה שהחיים זה רק משחק. אבל בעצם מה עשיתי? לקחתי את החיסרון שלה, והפכתי אותו ליתרון יחסי. אבל איפה פה הבעיה? שהיא יכולה להגיד, הבנתי את הסיפור הזה, אבל אני רוצה משהו מושלם, נמאס לי כל הזמן להסתכל על הטוב שבדבר. לא רוצה, אני רוצה לפתור את הבעיה שהטוב הזה הוא זמני. לא רוצה לחשוב על זה טוב, בסדר, אז בגלל שהוא זמני זה רק משחק, לא רוצה. רוצה מושלם. אבל גם גן עדן זה זמני. אנשים משליחים את זה לגן עדן כי הם מפחדים שהטוב הזה... כי הם רוצים את הטוב הנצחי. כן, הנצחי. אבל למה זה לא יכול להיות טוב נצחי בגן עדן? ואז הם... מה שאמור להסתער. כי אם קודם כל, גם בגן עדן הצדיקים מתקדמים במקום למקום, אז אם הם מתקדמים, אז זה לא טוב נצחי, אז גם פה אתה מתקדם, גם שם אתה מתקדם, זה לא טוב אולטימטיבי. יש דבר כזה סוף בכלל. סוף של מה? סתם, סתם, בואי תראה, נגיד גן עדן. האם בגן עדן זה הכי טוב? עכשיו, השאלה כזאת, בגן עדן אתה מרגיש שאתה מרגיש טוב? אם כן, אז אתה לא מרגיש רק טוב.
לדוגמה, אם אתה תרגיש את הטוב אולטימטיבי, אתה לא תרגיש את הטוב, ובכל מקרה, לפי האגדה בטוב הזה, אתה כל הזמן מתקדם וכו' וכו'. עכשיו, מה יבוא האדם המאמין ויגיד, לא, גן עדן זה טוב מיוחד, זה טוב ייחודי, שאתה גם מרגיש טוב, וגם לא חסר לך הטוב הזה. לא, אבל אם לא הרגשת... רגע, רגע, יכול להיות, אבל אז אתה אומר לו, רגע, אבל, אתה מסכים איתי שזה לא טוב כמו שלנו? אז איך אתה יודע שהוא טוב? לא, אני יודע שהוא טוב, אבל איך אתה יודע שהוא טוב? כי כתוב בתורה שהוא טוב. אז מי אמר שבתורה זה טוב, שמה שכתוב זה נכון? אז כתוב בתורה, מי אמר שהתורה אמת? אלוהים אמר, מי אמר שמה שאלוהים אמר זה נכון, אבל הוא טוב, הוא לא עשה לנו רע, מי אמר לך שהוא טוב? עכשיו, בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שטוב, שאין בו חיסרון, אתה גם לא יכול לדעת אם הוא באמת טוב או לא. עד שלא תהיה שם, אתה לא יודע מה זה, אז מה שייך להגיד, אני רוצה טוב, כאילו, אם זה טוב כמו פה, אז זה לא טוב, מה עשינו? אם זה טוב אחר, אז איך אתה יודע שהוא טוב? בכל מקרה, תקשיבו, אם יבוא בן אדם ויגיד עכשיו, אין לי כוח לזה, אני רוצה, נמאס לי מהתחושה שכל דבר שאני מתאמץ עליו הוא חולף, לא רוצה את זה, מה עושים? אז אומרים, אל תתאמץ, הוא אומר, אבל אני גם לא רוצה לא להתאמץ. אז מה עושים אז? ואז מחפשים את האמת. אם נמאס לך מכל התירוצים, זה הזמן לחפש את האמת. ואז אתה מחפש את האמת, ואז אתה מתחיל להגיד, רגע, מי אמר בכלל שזה טוב? מי אמר שזה רע? מי אמר בכלל שאני צריך להיות שם? מי אמר צריך להיות פה? ואם אתה מחפש את האמת, אתה מגיע למקום שאתה בכלל יוצא מהחשיבה של הטוב והרע ושל עבר, הווה, עתיד. כל המחשבה הזאת של עבר, הווה, עתיד, תועלת, אין, יש, כל הסיפורים האלה אפשר לצאת ממחוצה. וכשאתה יוצא ממחוצה, בעצם רק אז הגעת לשלמות, לשלמות שבה אין יותר את הקונפליקט. רגע, אם אני אתאמץ, מה יצא לי מזה? כל הקשקושים האלה. מדוע כל הזמן המרדף הזה אחרי האושר? לא צריך לרדוף אחרי זה. פשוט לקבל את זה ולחבוק את זה, לא המרדף, כל הזמן אחרי הטוב. אם אין לך, לא תרדוף. בן אדם שכל הזמן ירדוף אחרי משהו, אחרי האושר, בחיים לא יהיה לו טוב. למה? צריך לחבוק את זה ו... אבל איך הוא יחבוק את זה אם זה לא נמצא? אבל כשאתה במרדף, זה אומר שאתה גם... בדרך כלל במרדף, אין קו סיום שאתה מגיע לטוב, אתה כל הזמן רודף אחרי זה. אף פעם זה לא ימלא אותך אם תהיה במרדף כל הזמן. אבל זה בכל מקרה למה לדעתך, גם לא תהיה במרדף. אני חושבת שאם בן אדם הוא לא במרדף, והוא חווה כל יום את מה שטוב באותו יום, ואת הדבר, ומעריך... אבל אז הוא כבר לא נהנה כל כך מהחיים, כי זה לא מרגש אותו. אבל כל פעם אפשר למצוא משהו אחר שהוא מרגש. בן אדם היה חולה סרטן, היה בריא, זה מרגש אותו? מאוד. בן אדם קם בבוקר היה בריא, זה מרגש אותו? אבל אולי היה לו כאב ראש בבוקר. שניהם בריאים אותו דבר, נכון? יפה, היה לו כאב ראש, ואם לא היה לו שום כאב ראש? אז משהו אחר היה משמח. לא, אני אומר כזה דבר, הבן אדם דווקא המרדף גורם לו להיות שמח יותר. אם בן אדם היה חולה סרטן ואחרי כמה שנים התרפא, עכשיו יש לו כמה שנים להיות שמח רק בעצם שהוא חי. לא מזאת בן אדם אחר קם בבוקר שהוא חי.